אנחנו עובדים בכל מקום שיגרנו. אנחנו הסברנו איך אנחנו נופים בורא פרי אדמה, הכוונה פורה מן האדמה ולאו דווקא פרי. ולכן אנחנו חולקים על רבי יהודה שאומר בורא מן הנשאים, ככה עשה וחוטא לירק הבנים. אז אנחנו סימן, אנחנו עדיין בסימן ראשי, לא מבארנו את הסימן, ושאומר במה לדבר, במקום שבו דיברנו על הירקות החיים, אנחנו נעשה סיכום קטן ממה שלמדנו אז. סלק חי, מברכים עליו שהכל. גזר חי, כיוון שבימינו אוכלים את הגזר מרוסק וכדומה, ואוכלים אותו גם חי, האם היום בחיבודים שתנתנו ירקות על השולחן, צריך אפילו גזר חי, אז מברך עליו בורק ולפת, אני לא יודע, כי לפת מתאים לאכול אותו, אפשר לאכול אותו חי, על משאבת האמש. כל הרבי, עושים מזה, מרסקים את זה, ועושים את זה עם קצת מהנס, עם הילד מגזר, אז עושים אותו גם כן חי, אז יכול לצריך לגלל הרבי בורר אדמה. יש כל מיני ירקות כאלה בעייתיים, שצריך לדעת אותם. למשל, את הפטרזיליה בדרך כלל אוכלים רק כקישוט על התוספת, לאכול אותו בעצמו לא. לא אוכלים פטרזיליה לבד, בדרך כלל במדינת ישראל. אבל כיוון שאוכלים אותו בקישוט, בקישור חי על סלט, על כל מיני סלטים, יש כאן, להניח שזה נקרא בכל זאת אדמה, נדמה לי שאני זוכר שבספר אורך ממש רב זוז וקרויזר, הוא טוען, לפי דבריו יצא ככה, שבצל, אמנם אף אחד לא אוכל בצל כרגיל, אבל בצל חי אנחנו אוכלים בסלטים, אז כיוון שאנחנו אוכלים אותו בסלטים, זה יקרה גם כן עדיין בכלל חי. זה הדברים שצריך עוד ללבן אותם. בכל פנים, יש לי, השאלה היא בלפת. כמובן שהיום מישהו אמר לי שהוא אנגלי, שהרגיל אותו לאכול גם תפוחי אדמה לא מבושלים בכלל. זה ודאי שמחרים אליו שהכל, כי זה... פה אנחנו, יש ככה, בצל זה בעיה. בצל, שמים אותו רק לתת טעם. יש כאלה שזורקים את הבצל לאחר מכן, כי לא כל אחד אוהב, צריך להתרגל לאכול את הבצל הזה, יש לו טעם קצת מיוחד. ולא כל אחד אוהב אותו. אחרי שמתרגלים זה הפוך, יש כאלה שמחפשים את זה. יש ילדים שכבר התרגלו לזה, אז הם רוצים את זה. השאלה היא היום, רובם שמבשל מרק, ויהיה במרק בצל, לתת טעם, זורקים את זה לאחר מכן, ואחר ומשקל את זה, יברך שהכל ולא אדמה. אבל אם עושים את זה תפשיט, הנה, בצל נקודה, או מרק בצל, ששם זה הופך להיות השם ברוך אדמה. עכשיו, מה עוד יש לנו פה? מה שמצוי ביום. זה קצת בעיה עם הסדר, מנהל הסדר. אותם סופר אומר שלקח על סדר ולא פתאום. הוא אומר, הסדר הוא יותר הכי, קנים אותה יותר, ועכשיו על האדמה, כדי לתור את המרור לצאת את החסר. אבל מה שאומר, כשיש חיין, או לא מרור חסר, שיגר בצל, שמרק לא אפשר הכל. כך לתור את המרור. עכשיו אני קורא קצת את המשנה ברורה. מה שהוא מדבר עליו, הכל זה היה שומים וצלים, הוא אומר, כתוב פה שאדמה, אבל מזכירים את זה שבימינו זה לא ככה, הולכים שהכל. רק יש מקומו שאוכלים את הבשר ירוק, ככה. מי ילך גם. אבל מדינתנו, שלעולם נדר בני אדם לאכול שומים וצלים חיים, אף כשהם רכים בלא פת, אין לברך עליהם אלא שהכל. זה לא כל כך פשוט, כי שום, אתה אוכל אותו
אבל זה יחד עם השומים שמים בסלט חצילים חמוץ. וכאן ירקות שתמלנים, אתה יכול למצוא הרבה פעמים קשורים. אבל זה אותו תמלין. אדם אוכל שום, ברך שיכול. אבל לא מברך. אף פעם שזה סורב, זה חריף מדי. אבל אדם שאוכל אותו, הוא נהנה ממנה, למרות שהוא צורב את הגרון או את הפה, אבל זה דרך של אכילתו. אוכלים לפעמים שומים. יש רופאים שממליצים לאכול שומים מאוד. זה מאוד מוסיף לבריאות, מביא חלקים שנמצאים בבטן בשבריו. הוא עושה קצת סדר שם. או לחלוק את השומים והצלים גם כתובים לחלוק את זה, ולכן יכול להיות שיש אדם שאוכלים אותם חיים. אלה שמקבלים על בריאות אוכלים הרבה פעמים שום או בצל, שהם יודעים שכמה, נכון, למרות שהרמב״ם טען להפך, לא לאכול את הדברים החריפים. כל הדברים החמוצים והחריפים הוא בשר, היום לא ככה. בצר ושום נחשבים ירקות קרועים מאוד, הם תורמים לבריאות הלב ולכל מיני מחלות אחרות. מה שדרך לעשות מחל וצלים לבד, שמשלים אותם בשול רב עד שמסלקים, למשל עושים את זה בשר מטוגן, בשר מטוגן, לא יודע איזה אדמה. זה טעים, והרבה פעמים אנשים עושים אותו. אבל למה? כי הם משתנים לטוב יותר בשול. עכשיו, מצד כתוב ככה, אם הוא בשל ירקות, אפילו בשל אותם בשר שנשתפכו, ואין השבח מצד הבישול, אלא רק מצד שספק את הטעם של הבשר, לא מבחינים, זה רק הדשא פה. אומר המשלבו, לא פשוט. עיין באחרונים שכתבו, ואם היה מרשל בשר עם ירקות, או שתיגן אותם ביחד, וכוונתו לכל את הירקות עצמם, אפילו אם טבע אותם מרקות משתנות עקב בגיעותה, אני חושב שאם הוא משל אותם בבשר, טעם שלהם לא טוב, אבל עכשיו שהוא משל אותם בבשר הוא טעם טוב, אז ככה. אם כוונתו לאכול את הירקות גם כן לבד, לא בתור תאכל לבשר או תבין לבשר, אלא רק את הטעם בעצמם, אבל הוא משל, משל אותו יחד מהאור. אז בוודאי צריך לברם ברקו אלמה. אפילו אם טבע אותם ירקות ישתנות לגרות כשמשתם לבשר. אבל פה, למה פה הוא אומר שהשומים זה שהכל? היא לא נותנה את השומים אלא משום תבלין. הוא רוצה לתת תבלין בבשר ולא שהם יקבלו. לא שבשר פעמים ידעים ובשום, זה לא חשב. כאן הוא שם את השום בשביל לתת טעם בבשר. אם קיבל טעם מהבשר ונהיה טעים, זה נהיה ממילא, זה לא. לכן אני מברך עליהם בקעת הבשר. אם נתן תיגן בצלים בשמן ובחמאה, הוא הולך עליו על אדמה, ודאי, כי זה השביח אותו, הטיבול הוא השביח. עכשיו מרק. יש לנו כל מיני מרקים. יש מרק עגבניות. וזה לוקחים את התרכיז של העגבניות ומבשלים את זה עם מים. יש לנו מרק של
ירקות ממש, כמו אדום של אנשים, ללא בשר, רק אנשים אומרים שנשארו שם עם המרק הדשי. אותו דבר, מרק בשר, אם יש בשר. עכשיו יש פה שאלה, כשאדם בשל ברק, בשר וירקות, הוא עניין הרי למעשה בירקות שיתנו טעם, אז פה יצא לו איזה אדמה, לא. כיוון שאם זה מצד עצמם, מאבד את הטעם. ככה, אנחנו, בואו נסכם. יש לנו מרק, ויש גם במרק בעיה עם שקדי המרק. מה דינם של שקדי המרק? אם אדם אוכל את המרק, ושקדי המרק באים רק להנעים את האכילה של המרק, זה יברך על השקדי המרק, כי זה רק שכל על המרק, או אדם מים, תלוי אם זה מרק עוף, או יש גם את המרקים המלאכותיים, של מרק מוכן, שאתה לוקח קוגיה, שם במים, זה ודאי שהכל. אבל השאלה, אם יש מרק אפונה, עושה כזה קוגיה של הפרוץ. הפקעה, אבל כיוון שזה הפקעה, בפשטות זה מרחים על זה שהכל, כי זה לא חוזר, אפילו אלה שסוברים. עכשיו זמן כותב שאם אדם לוקח הפקעת תפוח אדמה ומשל אותה שזה נראה כמו תפוח אדמה במושג, קצת נשינו בטעם, אבל המראה הכללי שלו נגמור, רואים כולם של תפוח אדמה, זה חוזר, לדעתו זה חוזר לברך על אדמה, אבל לא אכפת שהיה קודם הפקעה. גם באפונה לכאורה צריך היה להיות כך. אבל היום, אני לא יודע, אדם עושה מרק אפונה מהפקת אפונה, הוא היה צריך לברך אדמה, אף פי זה הפקת אפונה. זה ברור שאם יש אפונים חיים, אני יודע מאיפה זה העץ, אבל אם אין אפונים חיים, בעצם הוא רק עשה מרק אפונה, זאת אומרת, יש אפונים מרוסקים, מתונים, בכל דבר הזה זה מרק כזה. בוא נראה מה יש לנו עוד מרקים. יש לנו ככה מרק, מרק בשר, רואה שהכל הפנים יש שם גזר, הוא עניין גם בגזר, ומה שהוא שם שם סדר, וכל מיני דברים שהוא שם, הוא עניין בהם. אבל לא בשל אותם, לא בשל עצמם, אלא בשל הבשר. אם הוא מבשל מרק, שם שמים דווקא אדמה, גזר וכדומה, שהוא מעניין בשני הדברים גם יחד, אז לכאורה הוא מברר, בכל זאת, על המרק מברר איך שהכל. אנחנו אומרים שהטעם בבשר הוא הדומיננטי בכל תערובת של בשר וירקו. הטעם המוביל זה תמיד אני חושב שזה כן. עכשיו, אנחנו נראה פה, בואו נקרא קצת את הנושאים של המרקים, מה כתוב פה בצד. והערות של תוספות של ימינו. עכשיו ככה, בואו קודם נקרא את השולחן ערוך למעלה ואת המשנה ברורה ואחר כך שניתן אולי נקרא בצד מים. על המים שבשלום עם ירקות מברך הברכה עצמה שמברך על הירקות עצמה אף על פי שאין בהם טעם אלא טעם הירק. אנה מילה בשבילם ולא בשר, בשלם מרע, בשר מברך על הירקות. מרק משותף, תפקי אדמה וגזר, בשר ועוד יחד עם בשר, הבשר עוד לא מוביל. לא דומיננטי, מברך על הירקות. על המרק הזה. אבל בימינו שאנחנו צריכים לדעת, זה לא דבר מאוד פשוט. יש ככה, מבשלים הרבה פעמים את הסלק ואת התפוח אדמה, מתקים פקעות של תפוח אדמה, פקעות של סלק, מבשלים ואת המים שופכים. המים של תפוח אדמה לא שמעתי ששנים שותים, אבל המים של סלק עושים מזה בורשט, עושים באומות, עושים לחם ומחליצים אותו, או סוכר וכך שותים אותו. בימינו, לדעתי, בארץ ישראל, כיוון שהבורש הוא אמנם דבר חשוב, בחוץ לארץ היה, בפסח היו עושים את זה באופן מיוחד. בארץ, כיוון שזה עיקרו רק לבשל את הפקעת ולא שותים את המים, שהכל יבוא פה עליו. עכשיו בוא נראה כאן הלאה. על המים שבישלו בהם ירקות מברך הברכה עצמה, שמברך על הירקות עצמה. אומר המשנה ברורה,
מה הדין למשרה מים? זאת אומרת, אם אדם רוצה לטבול את הזיתים, או את מלאכות חמוס, רוצה לשתות את המים, להשתמש במים האלה, מה הברכה שלהם? שם גם לכאורה זה לא הולכים לפי הפרי, ועיקר זה נותן אותם מה שבא מבחוץ, החומץ והתבלינים. אותו דבר, אם אדם בישל ירקות ושם אבקת מרק, לדעתי המרק, אבקת מרק היא עיקר, זה כמו עוף, כי הטעם של אבקת מרק הוא המוביל, הוא החזק, אני מברך שהכל, וזה צריך לבדוק מה רבני זמננו. לי נראה שאם אדם שם מרק ירקות על האש, הוסיף אחר כך את אבקת מרק, שעושים אותה לרגע ולקרוא ומושל. ולמרק הזה בכלל צריך לומר שהכל, כי זה עיקר. זה נותן את הקם לטעם העיקרי. כמו בשר נותן את הטעם העיקרי, לדעתי אבקת מרק נותן את הטעם העיקרי, אז מילא זה מפקיע את האדמה. שרה ירקות במים, כתב ותסב, זה נקב ושאר. אין אלא בעמד לקבש פרישה מכל מקום. רוטב של האוגר, כשהיום כבר לא עושים את זה, לא יודע למה השתנה. בימיי, נוראי, היו קונים מלפפון. אמא הייתה לוקחת את המלפפון, שמה את זה בצנצנת גדולה של סוכרית, שמה שם גם לחם, זה היה שלה, יש כאלה שעשו, יש כאלה שהתירו, והאוגריה היו נהוגים לשים לחם, ובדרך כלל יש פה לחם שכבר נפסל מהקנה. בגלל שהוא יבש, הוא שם אותו בתוך הצנצנת יחד עם המלאכות. המים האלה אחר כך, מה דינם? אז כמו שאמרנו שבשים תפוח אדמה, המים שבהם בישלו את התפוח אדמה נשפקים ושהכול, ככה רוצה לטעון, גם כן פה במים היה קדושה. נראה. אם רוטב של אוגר קייס, אוגר זה מלאכותי. שהכבישה היא רק בשביל האוגר כעס לבן, מטרה שהם יחמיצו, אין כוונתו בשביל מי הכבישה כלל, מברך על האוטר שהכור. מקום שהוא נגרר לטבול בפת במי האוגר כעס. אם צריכים, רוצים גם את מה שדיברנו בפסח, שמשתמשים במים של הסדק כבורש. אם זה רק בפסח, זה לא משנה את כל השנה כולה. אבל אם ינהג אנשי העיר, רוב אנשי העיר, לטבול בפעם, מתוך המים של האוגר, במים האלה של ה... יצאר ורואה פרי אדמה, שתים ומשקים לבד, זה לא מצוי כל כך. עוד כתב לי הרבה, הוא הדין ברוטב של קומפושט. וזה יגרום לי לקרוא את כמובן הרוב, הוא כן, הוא קרוב כבוש, המים שבהם זה שרוי, מברכים עליהם לאדמה. לכאורה, הוא אומר לא. הוא אומר שהכל, ואין זה נראה. לפי אם אלה מרתנים שאתם לראות את כמו שכם בוש בעצמו, זה לא בארץ. בחוץ לארץ כנראה היו את המים שבזה כפו את הכרוב, היו משתמשים בהם. כל זה שכן רוטב של כרוב לבד, אבל אם בשל עם הכרוב, ורוצה לשתות את המרק שזה, מודה, הטס, מברך פרי אדמה, כמו כל שם נשקות. ורוטב של בוריקס, חמוצים, בוריקס זה הסלק. כמישה גם בשבילם, הוא מדר לו בפעם, זה היה בפולניה ככה. צטט חיי אדם במקום מקום שותה אותם חיים מסתובב אשר הכל. כי רגילים יכול אותם את זה בשוק. משקה בור שעשוי ממי יסובים וכמח. זה מה שנקרא... זה נקרא שמה. לא, לא מיוד, מיוד עושים עם מדבש.
קבס. זה נקרא קבס. קבס, מה שהם עושים, זה כמו הבירה השחורה שלנו, פחות או יותר. הוא אומר, נאו אחי, שותה חיים. משקה בורש, עשו ממי סוגים וכמה רבנים שהקורות בין שותה אותם חיים ומשלו. יש פה דברים שלדעתי היום משתנים, כי הרבה דברים אנחנו שינינו את הדרך שלנו. לידותי שהיה צמצום מאוד של פירות, מגוון הפירות היה מאוד מאוד מוגבל, היה לנו אז את האוכל שלנו, היה בייס הקורא, את הקשר, שיש את הפירות הבמה, את הפירות הבמה, כמובן, כל הירקות הטריים כאילו של יום, אם לא היה השפע שמצאו היום, לא יודע, טוב, עכשיו כך. המצא סלק, זה לא יודע. אם יש לה אף אם... אף אם יש לה מלבדם, מה שמבטאה, זה לא בוקר למה. כיוון שזה בא ולא יקס, גאונה כמו שהייתה גם שלה. זה על הפלגות הפרש. וזה לדעת הידם, מכל מקום משוטט את המחיים, ברך עליהם של הכל. למה? כי עשה אף הוא לא אוכלים אותם כאב. עכשיו, משקיעים בורש. עשויים ממי סוכים, סוכים וכמה, ברך של הכל. הוא לא רגילה. והם ירקות. זה הכל, אנחנו מדברים על המרק של ירקות, בורא פרי אדמה. זה הכל אומר אם אוכל אותו לבד, אבל... אם אוכלם מירק, אני אתפל לירק. אפילו במקום שמלכים שהכל, על המרק לבד, פה, אם הוא אוכל את זה יחד עם הירקות, אז זה אדם אחד יותר תקור. יברך, נסת קטן יהיה. דווקא ששל כאן כדי לאכול גם את הירקות, אם בשביל הירקות. עושר העם לצורך מהם לבד לשתות אותם, אם אדם בשל פירות, כדי לקום פירות בקיץ, יש כאלה שמבשלים פירות במיוחד. את המים, שמים הרבה מים, ושותים אותו כך, אותו משקים מזמיע. אם בשל ירקות עושרה לצורך מהם לבד לשתות אותם, אין לך מלאם, אלא שהכל. לכן אנחנו הולכים לפרה לתה אישי הכל, על הגפה שהכל, כי אנחנו רוצים את זה רק לצורך התה ולצורך, לא לצורך המשקיע. לכן המשקיע שעושים בפסח, מתפוחים וכל כך, ולכן המחינה אישי הכל. כל זה, עכשיו עם מרק יטריות, מה הדין? אז השאלה ככה, אם זה מעט יטריות, בעיקר בשול היה בשול המים יש מעט יטריות, בעיקר בשול היה בשול יטריות, זה הכל מזונות. זה תפל אליו, והמים לבד זה שהכל. אבל אם הוא רוצה גם את זה וגם את זה, אז זה כבר כל מאוד כדאי להיות בעיה. איך זה הולך על המרק?
השאלה כעת בשקדי מרק, השאלה כעת. כשאדם לוקח שקדי מרק, לשים, כדי שהמרק יהיה נעים, לכאורה לא מברך כלום, כדי לטפל למרק. אם הוא אוכל כמות גדולה של שקדים, הוא רוצה גם שקדים, כדבר בפני עצמו וגם מרק, אז כל אחד בריא בנפרד. עכשיו, אם הוא לוקח שקדי מרק בשביל לתת לעצמם, הוא שם את זה, לשפר מים רותחים, המים האלה הם הולכים להיות כמעט, אז בואו נזכור. אדם שם שקדי מרק מעט, הוא מברך רק על המרק. שם שקדי מרק בכמות, שהוא רוצה להיות גם את השקדי מרק בגבוה, אז הוא מברך על כל אחד במקרה. ואם אדם לא רוצה את המרק, אז זה רק אם הוא מצא מציאה, והוא צריך לבוש את זה עוד ולבשל את זה, כדי שזה יהיה נשמר. שם המים, אדם משתת המים זה שקל. אבל מרק שמשאיר את האימי תהיות, זה מספיק להיות בעיה. לכאורה צריך לבין לו, לא אנחנו נראים. בואו בואו נסתכל קצת מה שכתוב. מה הדין של מרק? אמרנו, מרק זה כמו אוכל. אז טוב, ברכה ראשונה עושים את המרק. מה הברכה האחרונה? כמה צריך? כזית על מוצק עושים כזית, ועל נוזל עושים ברביעית. האם לקבל דין של מוצק? לא. מוצק זה לא נהיה. ברכה לגבי הברכה זה אדמה. אבל לגבי הכמות שצריך כדי שזה יהיה חשוב, כדי לברך על כך, בברכה האחרונה שתתבוא חזר, יהיה צריך לחבר לכל הכל. ונשיק לך ונדבר את המרקים. חידוש גדול, מובן. אני רואה פה משהו שמקבר, אני משהו, אף פי שאני רוצה להמשיך לזה מחר, ראיתי פה חידוש גדול. מרק תפחי אדמה וגזר, הוא אומר זה שהכל. אני לא מרגישים את אותם הירג מזה. זה חידוש אצלי. אני תמיד הייתי מרח. האדמה, אם הייתי, זה לא מוציא אצלי, כי לכן אם אני אוהב גזר את המרק, אני אוכל תמיד עם הגזר בתפוח אדמה שאנחנו... אבל לומר שאם אדם אוכל מרק של גזר, אם אדם תפוח אדמה, אולי רק אם יעשה בשר, זאת אומרת, כיוון שהם לא נותנים טעם, הם שומעים את הסרק שלו, אוכל עליהם שעה טוב.